Eh, השר פריג' אך לפני שעה קלה eh, הודיע והכריז עם מסר מאוד ברור אליכם על היישוב אביתר או המאחז אביתר לא משפחות, לא ישיבה ולא בטיח, אל תבלבלו את המוח, לא יקום ולא יהיה. אז הכריז. זה עוד eh, אחת מהאמירות eh, חסרות המשמעות של מרץ, בדיוק כמו שהם הלכו להיפגש עם אבו מאזן. יש מתווה מסודר ששר הביטחון וראש הממשלה חתומים עליו. ראינו ששר הביטחון עמד יפה מאוד במתווה עד עכשיו והריץ סקר בצורה מאוד מהירה. תוצאות הסקר הגיעו לידיו רק השבוע, ואני מאמינה ששר הביטחון וראש הממשלה התקדמו במתווה בדיוק כפי שהוא סוכם. אני מבין שבני גנץ לא שש להקים שם את המקום מחדש, כי הוא מבקש איזה משהו שם בשטחי C באזור גוש עציון. לא, לא, זה שני דברים שונים לחלוטין, אין שום קשר. המתווה של אביתר הוא מסוכם גם על ידיו, גם על ידי ראש הממשלה, והממשלה תעמוד במתווה שהיא התחייבה עליו.